שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת שוקולד עשירה ללא קמח. המצרכים הם 300 גרם חמאה, 300 גרם שוקולד מריר, 200 גרם שוקולד צ'יפס קטנים, 6 ביצים, חצי כוס סוכר, אפשר פחות, רבע כפית מלח, כפית תמצית וניל, 2 כוסות שמנת להקצפה, המצרכים לציפוי: כוס שמנת מתוקה להקצפה, 200 גרם שוקולד לבן או חום, אפשר להוסיף קוקוס, שוקולד קצוץ, דובדבנים, מה שבא לכם. אופן ההכנה: אני שוברת את הביצים ושמה בקערת המיקסר. מערבלת מעט במהירות גבוהה. מוסיפה את המלח, את הסוכר בהדרגה ואת התמצית וניל. מערבלת 10 דקות עד לקצף יציב ותפוח. אני שמה 2 כוסות שמנת להקצפה בסיר על הגז על אש גבוהה. מערבבת ומביאה לכמעט רתיחה. מכבה את האש ומוסיפה את השוקולד המריר ומערבבת. אני מוסיפה את השוקולד צ'יפס ומערבבת עד לצבע אחיד. שימו לב, השוקולד צ'יפס לא נמס לחלוטין. אני שמה את הסיר על רשת לצינון ומוסיפה את החמאה ומערבבת עד לצבע אחיד.
ומניחה בצד ל10 דקות. אני שמה בקערה מעט מתערובת השוקולד, מוסיפה מעט מהקצף של הביצים ומערבבת. מחזירה לקערת הביצים ומקפלת בצורת עטיפה עד לצבע אחיד. מוסיפה את שארית השוקולד לקערת הביצים ומקפלת בצורת עטיפה עד לצבע אחיד. ומניחה בצד. אני שמה את תחתית התבנית על תבנית עם נייר אפייה, שמה נייר אפייה כפול על תחתית התבנית וסוגרת את התבנית עליו. אני משמנת את התבנית היטב. אני יוצקת את הבלילה לתוך התבנית, 3/4 מגובה התבנית. שימו לב, הבלילה נוזלית. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 160 מעלות, בארצות הברית 300 מעלות, עופה 25 דקות ומגבירה את חום התנור. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה עוד 35 דקות. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין בטמפרטורת החדר, ומכניסה למקרר לשעה. הכנת הציפוי. את הציפוי אני מכינה לאחר שהעוגה התקררה. אני שמה את השמנת המתוקה בסיר על הגז, מביאה לכמעט רתיחה, מכבה את האש ומוסיפה את השוקולד הלבן ומערבבת עד שכל השוקולד נמס והצבע אחיד. אני שמה את הסיר על רשת ומניחה בצד ל15 דקות.
אני הופכת את העוגה על צלחת ומוציאה את התבנית. אני מערבבת מעט את השוקולד הלבן ויוצקת מעל העוגה ומסביב ומיישרת. מנקה את הצלחת מסביב משאריות השוקולד. אני מפזרת מעל שוקולד קצוץ. ומקשטת את העוגה בדובדבנים. אני מצפה את העוגה מסביב בקוקוס. החלטתי להוסיף עוד דובדבנים. מכניסה את העוגה למקרר להתייצבות, לפחות כ5 שעות או למשך כל הלילה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.